טוב לכולם, ברוכים הבאים לאתר מתג, להרצאה של איריס קליינמן העצני, הפסיכולוגית הקלינית שלנו. אנחנו גאים שאיריס איתנו. שם ההרצאה היום, בגרות מאוחרת, התחלות קשות, התחלות חדשות. הולכת להיות אחלה של הרצאה, אנשים יקרים. תהנו, איריס, הכדור אצלך. טוב, בוקר טוב. הרצאה השנייה שלי, ואני רוצה להתחיל בסיפור אירוע שהתרחש נראה בעידן אחר לפני כ-17 שנה. בואו נראה את המצגת, את השקף הראשון. התבקשתי להרצות בקולנוע סמדר בירושלים, ויש מועדון של סרט וסרט... אוקיי, עכשיו את יכולה... שחררתי את הדף פתיחה שלנו. יופי. פתיחה. הנה. אז לפני כ-17 שנה בעידן אחר, בעידן טרום האינטרנט כפי שהוא היום, התבקשתי להרצות על בגרות מאוחרת, והתבקשתי להרצות, להרצות בצמוד לסרט. אני בחרתי, היה מתבקש שאני אציג סרט כמו מומנטו שעוסק בזיכרון, כי אני עסקתי הרבה בסדנות לשיפור זיכרון, אבל אתגרתי את עצמי ובחרתי סרט אחר שנקרא נערות לוח השנה. אני לא יודעת מי מכם צפה בו, אבל הוא סרט גם שמושתת על סיפור אמיתי. ומסופר בסרט הזה על חבורה של נשים בין גילי 50 ל-70, 75, שמחליטות להפיק יומן לוח שנתי, ושהתרומות יהיו למחלקה אונקולוגית, שאחד הבעלים נפטר באותה מחלקה, הם רצו לתרום כסף, והם החליטו שבניגוד למסורת שלהם להציג לוחות שנה שיש בהם ציורי צילומי פרחים, פרפרים וכדומה, להציג תמונות שלהם, כמו שהיה נהוג פעם, שהן מצולמות בצורה מעט אירוטית. זה סיפור שמושתת על סיפור אמיתי, ודרך זה רציתי לדבר על נושא שהיה כאן הרצאה, לדבר על הבגרות המאוחרת, לדבר על התחלות חדשות בבגרות המאוחרת, ולעזר בסרט הזה כדי להדגיש את הנקודה הזאת. וקראתי לשם ההרצאה, הסרט היה נערות לוח השנה, וההרצאה הייתה, שם ההרצאה שנתתי היה בגרות מאוחרת, התחלות חדשות. עכשיו, אני מדברת לפני 17-18 שנה, ולפני עידן תום האינטרנט כמו שהוא היום, ולאחר שבוע, שבועיים קיבלתי את ההזמנה בדואר, אני פותחת את המעטפה, ואני רואה ששינו לי את שם ההרצאה מבגרות מאוחרת להתחלות קשות. שינו את שם ההרצאה מבגרות מאוחרת התחלות חדשות לבגרות מאוחרת התחלות קשות. ובעקבות הטעות הזאת שמאוד... מאוד לא אהבתי אותה, זאת טעות שקשורה, אני חושבת, לגילנות, שגילנות הוא בפני עצמו נושא מאוד מאוד חשוב ורלוונטי, בייחוד בימים האלה שסביב ההדרה של האוכלוסייה המבוגרת, אבל הטעות הזאת עוררה במחשבות, כי כמו שהטעות שלהם הייתה שיבוש של מציאות לדבר על הבגרות המאוחרת רק באסוציאציה של התחלות קשות, אני מתארת לעצמי שמי שראה את הכותרת שאני נתתי, בגרות מאוחרת, התחלות חדשות, חשב בליבו, זה בטח טעות, ושינה את זה להתחלות קשות. אבל גם אני טעיתי, כי לדבר רק על התחלות חדשות בבגרות המאוחרת, זו טעות. ולמעשה, הכותרת הנכונה שב-17 שנים אני משתמשת בה לבגרות מאוחרת, זה בגרות מאוחרת, התחלות חדשות, התחלות קשות. ובמפגש שלי איתכם אני רוצה לדבר על, אני רוצה שיראו אותי, במפגש הזה אני רוצה, במפגש הזה אני רוצה לדבר איתכם על הנושא של ההתפתחות, על שלבי חיים שונים ועל המעבר לבגרות המאוחרת, על המעבר לבגרות המאוחרת. עכשיו, כל הנושא שאני מתמחה בו זה נושא של פסיכולוגיה התפתחותית, מה קורה לאדם בשלבים שונים של חייו. אז אני, לפני שנעבור לשלב של המעבר לבגרות המאוחרת, שזאת גם שאלה מתי בדיוק חל המעבר הזה,
אני רוצה לדבר על הראייה ההתפתחותית של שלבי חיים שונים, אבל לפני שנדבר על הפסיכולוגיה של ימינו, אני רוצה לדבר, להקריא לכם שיר שכתב, קטע קטן שכתב קונפוציוס, חכם סיני, שכתב אותו לפני 1500 שנה, והוא אומר ככה, בהיותי בן 15, התאווה ליבי ללמוד. בהיותי בן 30, קבעתי את רגליי איתנות על הקרקע. בהיותי בן 40, לא עוד סבלתי ממבוכה. בהיותי בן 50, ידעתי מהן גזרות השמיים. בהיותי בן 70, יכולתי לשמע לתכתיבי ליבי, שכן הדברים שאליהם השתוקקתי לא עוד חרגו בגבולות הישר. אני כל פעם, ואני כבר מלמדת את התחום של פסיכולוגיה של בגרות וזקנה מאז שהתחלתי באוניברסיטת תל אביב לפני כמעט 30 שנה, כמעט, כל פעם שאני רואה את הקטע הזה אני מתמלאה בהתרגשות, משום שעברו 1500 שנה, העולם השתנה במובנים רבים, אבל אמיתות פסיכולוגיות שקשורות להתפתחות האדם נשארו כפי שהיו. והדברים שקונפוציוס מדבר עליהם בקטע החכם הזה, הם דברים שיותר מאוחר חוקרים שונים כמו לוינסון, גולד, אריקסון, ולינט ואחרים מדברים עליהם. אז מה הוא אומר פה? הוא מדבר שבגיל 30 האדם יודע מי הוא ומה הוא, ואולי הוא מסיים את גיל ההתבגרות שלו. אני זוכרת שהייתי מתמחה בשירותי הייעוץ, הייתי במחצית השנייה של שנות ה-20, ואחת הפסיכולוגיות, ככה בשיחת מטבח, אמרה, היום גיל ההתבגרות נגמר רק בגיל 30. אני זוכרת שדי כעסתי ששמעתי אותה אומרת את זה, הרגשתי כבר פסיכולוגית, כבר הייתי נשואה, מה פתאום גיל ההתבגרות מסתיים רק בגיל 30 היום, במרחק השנים, אני יודעת שהיא בהחלט, צדקה, ומעניין שקונפוציוס מדבר על זה שהאדם יודע מי הוא ומרגיש יותר איתן ויותר בטוח עם עצמו בגיל, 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 בגיל 30. גיל 40 הוא מדבר לעוד סבלתי ממבוכה, ומדברים על חוכמה, על חוכמת חיים, על בינה ש, שמאפיינת את השלב של גיל 40. וגם כאן באיזשהו מובן ההתייחסות שלו לבינה של גיל 40 קשורה למשל למחקרים אחרים שלוינסון מדבר עליהם, על מעבר גיל 40, על היכולות והכוחות שבגיל 40 אדם מפתח על עצמו. בהיותי בן 50 ידעתי מהם גזרות השמיים, גם ההבנה של, שיש מוות בעולם, שיש סבל בעולם, זאת הבנה שאנחנו יודעים, הילדות בנות, הבת שלי בת 11 יודעת שיש מוות בעולם ויש סבל בעולם, אבל ההבנה עמוקה שיש מוות וסבל, זה ההבנה שבאמת אנשים לקראת המחצית השנייה של החיים, מקבלים אותה ביותר עמוקה ומקיפה סביב המוות של ההורים, מחלות של ההורים, השינויים בגוף שלהם עצמם. בגיל 70 הוא אומר, יכולתי לשמע לתכתיבי ליבי, וכאן הוא מדבר אולי יותר על הנושא של ההרצאה שלנו, של, של הבגרות המאוחרת, והבגרות המאוחרת, ההתחלות החדשות דווקא, האלמנט הטוב של הבגרות המאוחרת, שבגיל 70 האדם יודע מי הוא, מה הוא, יש לו חוסן פנימי, יש לו הכרה פנימית, והוא מקשיב לעצמו, הוא קשוב לעצמו. יש תהליך שנקרא תהליך של פנימתיות שמאפיין אנשים שהם יותר מצויים בשלב של הבגרות המאוחרת. אז כך שבמובנים שונים, החיים מאוד מאוד השתנו, אבל מבחינה פסיכולוגית, מבחינת ההבשלה, הגדילה, העצמה הפנימית, זה דברים שבמובן מסוים קונפוציוס ראה לפני 1500 שנה, ובמובנים רבים אנשי מחקר של היום מדברים על דברים דומים. אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה לגבי התפתחות במהלך החיים, אלה הנושאים. אני רוצה שתתבוננו בתמונה הזאת, זו תמונה
של צייר מפורסם, אנחנו מכירים אותו מהציור הצעקה, אבל כאן זה ציור אחר של הצייר מונק, והוא גם, יש עוד ציורים, אני היום מראה לכם רק את הציור הזה, שזה ציור שגם מדבר על שלושת השלבים בבגרות. החוקרים בימינו מדברים על שלושת שלבי הבגרות, הבגרות הצעירה, הבגרות האמצעית והבגרות המאוחרת. הבגרות הצעירה מגולמת על ידי הנערה מצד שמאל, עם הסמלה הלבנה, תשימו לב, הידיים שלה פתוחות, ההבעה שלה כלפי חוץ. הבגרות האמצעית מגולמת על ידי ריקוד החיים של הזוג הזה שנמצא כאן באמצע, והבגרות המאוחרת מגולמת על ידי האישה מצד ימין, אישה יפה, נאה, מרשימה, אבל תשימו לב, המבט שלה הוא יותר פנימה, הגוף שלה יותר בתוך עצמה, והתמונה הזאת מאוד מגלמת, גם מתייחסת לשלושת שלבי החיים, אבל היא גם מתייחסת לבגרות הצעירה, הבגרות האמצעית והבגרות המאוחרת. ובאמת שמדברים היום על שלושת השלבים של החיים, אז הם, אלה השלבים העיקריים, ובאמת השאלה מתי מתחיל כל שלב, ובואו נדבר, השם של ההרצאה זה מתי מתחילה הבגרות המאוחרת, אני רוצה שנרד נוריד את השקף הזה. רואים אותי? שנרד מהשקף הזה, אז מתי מתחילה הבגרות המאוחרת? על פי הנתונים, על פי הנתונים של הרשמיים, הבגרות המאוחרת של האישה מתחילה בגיל 62 ושל הגבר של בגיל 67, אז מקבלים את התעודה הרשמית של אזרח ותיק. אבל קשה להגיד בדיוק מתי מתחילה הבגרות המאוחרת, כי זה מאוד מאוד משתנה מאדם לאדם. ואני רוצה לדבר על שתי דוגמאות של מטופלים שהגיעו אליי לפני כעשר שנים, אולי קצת יותר. הם הגיעו אליי באותה תקופה, האישה הייתה באותו שלב בגיל, בתחילת שנות ה-60 שלה, והגבר היה בתחילת שנות ה-70 שלו. וכששאלתי את האישה מדוע הגיעה לטיפול, היא אמרה שהיא עבדה במשרד ממשלתי בתפקיד מאוד מאוד בכיר, והציעו לה לצאת לפרישה מוקדמת. אותה תקופה היה לבן זוג שמבוגר ממנה ב-15 שנה, וגם ההופעה שלה לא הייתה כמו של אישה בתחילת שנות ה-60, אלא אישה בסוף שנות ה-60 או תחילת שנות ה-70. זאת אומרת, גם זה שהציעו לה לצאת לפרישה, וגם העובדה שהיא נראתה יותר מבוגרת מהגיל שלה, וגם העובדה שהיה לבן זוג מבוגר ממנה בשנים רבות, אולי גרמה לה להרגיש שהיא נכנסת לשלב של הבגרות המאוחרת, והכניסה לשלב הזה עוררה בה מכלול של רגשות, מכלול של רצון להתארגן מחדש, לחשוב על החיים שלה, וכנראה זאת הייתה הסיבה לפרישה. באותה התקופה פחות או יותר, בא אליי גבר לטיפול, רציתי להגיד בחור, אבל גבר בשנות ה-70 לחייו, תחילת שנות ה-70 לחייו, שנראה לפחות צעיר ב-15 שנים מגילו, עדיין עובד, היה לו עסק פרטי, עדיין עובד, הוא התאלמן בשנות ה-40 לחייו, הייתה לו בת זוג צעירה ממנו ב-10 שנים, והסיבה לזה שהוא פנה ברטרוספקטיבה, תוך כדי המפגשים הבנתי, הסיבה לכך שהוא פנה הייתה ש אחיו הבחור היה חולה, ובנוסף לכך התחילו לשאול אותו יותר ויותר אנשים האם הוא רוצה למכור את העסק שלו. אז גם הדברים שקשורים למחלה של אחיו, וההתלבטויות אם להמשיך לעבוד או לא להמשיך לעבוד, גרמו לו להרגיש שהוא נכנס לשלב חיים חדש. בכניסה לשלב החיים החדש, עם ההתמודדות עם מחשבות על מחלות, עם ספקות להמשיך או לא להמשיך לעבוד, ההתמודדות הזאת גרמה לו גם באמת לפנות לטיפול, גם מתוך רצון להכין את עצמו לעתיד, אבל גם כדי לעסוק בעבר, ועיקר הטיפול היה בהתמודדות סביב
אובדן של אשתו, ובמרבית הטיפול היה באמת איזה תהליך עיבוד האבל של אובדן של אשתו הרבה שנים לפני זה, כשהוא היה בשנות 40 לחייו. אז מה רציתי לספר לכם בשני הסיפורים האלה? בואו נחזור למצגת. מה רציתי לספר לכם בשני הסיפורים האלה? רציתי לספר לכם שבאמת קשה להגיד מתי כל אחד נכנס לבגרות המאוחרת. זה באמת עניין מאוד מאוד אינדיבידואלי ותלוי באדם עצמו. אבל אפשר להגיד שהכניסה לבגרות המאוחרת מתחוללת סביב שנות ה-60, ה-70 של חיינו, וזה מאוד מאוד תלוי באדם, במצב הבריאותי שלו, במצב התעסוקה שלו, בסביבה שהוא נמצא בה, בתפקידים שיש לו, זה מאוד מאוד תלוי בהרבה משתנים. אני רוצה לשתף אתכם בשקף שכתבה חברתי ניצה אייל, זיכרונה לברכה, ואהוד, אולי באחד הימים אנחנו נקדיש מפגש ליצירות של ניצה אייל, אבל רק רגע, אני רוצה לדבר באמת על האתגרים, אני שנייה חולפת על השקפים, רק רגע אני אגיע לשקף שאני רוצה לקרוא, כבר, רק רגע, אחרי זה אני אחזור אחורה. בואו נקרא את השקף של ניצה אייל לגבי הכניסה לבגרות המאוחרת. סיימנו את תקופת המעבר והגענו לתקופת הבגרות המאוחרת עצמה. מרביתנו לא נשנה את העולם בתקופת חיים זו, אם כי קשה להתעלם מאלה שעושים זאת. בראש פירמידות כלכליות, מדעיות ופוליטיות, עומדים לעיתים בני 70 ויותר. אילו תפקידים כן נמלא? נראה שמילת המפתח בבגרות המאוחרת היא הסתגלות. אנו נדרשים להסתגל ולהתאים עצמנו לעולם שונה, תוך שמירה על תחושה של המשכיות, למרות השינויים הרבים. לצד ההסתגלות יש להמשיך ולנסות ולהתחדש, אפרופו שם ההרצאה בגרות מאוחרת התחלות חדשות, לצורך שמירה על שביעות רצון. איזה תפקידים כן מצפים לאנשים בבגרות המאוחרת? התפקידים הם הסתגלות לירידה בכוחות הגופניים ולשינויים במצב הבריאות, הסתגלות לפרישה מעבודה ולהכנסה פחותה, קבלת ההשתחות לקבוצת הגיל המבוגר, קבלה של תפקידים חדשים כגון תפקיד הסב, המתנדב והלומד, הסתגלות לחוויית זמן שונה ולפיתוח תרבות פנם. עכשיו, אני רוצה באמת, אפרופו השם של ההרצאה, לדבר על המתח הזה בין התחלה קשה לבין התחלה חדשה, ובאמת למצוא את האיזון של לראות את היכולות והכוחות שסיגלנו במהלך החיים, שמאפשרים לנו לעשות את ההתחלה החדשה הזאת, ולמרות הקשיים שיש בכניסה לבגרות המאוחרת. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות של אנשים שנכנסו לבגרות המאוחרת ובאמת הצליחו לעשות התחלות חדשות. אני אתן לכם דוגמה ממטופלת שהגיעה אליי כשעשיתי סדנה לפורשים באחד המוסדות המכובדים של ירושלים. ניגשה אל האישה וביקשה ממני, בעקבות נתתי הרצאה בקורס הכנה לפרישה, וביקשה לבוא אליי לטיפול. היה לה תפקיד מאוד מאוד בכיר במוסד שבו היא עבדה, ובמספר משפטים שאמרה לי בתום ההרצאה, היא אמרה לי, איריס, אני פרשתי מהעבודה, היה לי תפקיד מאוד בכיר, הציעו לי פרישה מוקדמת, הייתה בתחילת שנות ה-60 שלה, פרשתי משום שרציתי להיות יותר זמן עם בעלי, בבית, שהוא היה איש חולה, מבוגר ממני, ומאוד שמחתי לקראת הפרישה, להתחיל פרק חיים חדש, להיות עם בעלי, האישה הזאת הייתה
ללא ילדים, זאת אומרת, היא רצתה לבלות יותר זמן עם בעלה, וגם הציעו לה תנאי פרישה מאוד מאוד טובים. ובאותו שבוע שהיא פרשה, בעלה נפטר במפתיע. כך שבאותו שבוע היא נותרה ללא עבודה, והתעלמנה מבעלה שהיה אהוב חיה, אהוב נפשה, היה להם זוגיות נפלאה במשך 30 שנה, יותר מ-30 שנה. והאישה הייתה שבורה, זאת אומרת, התחלה מאוד מאוד קשה, מאוד קיצונית, גם לאבד את היקר לך, גם לשנות את הרגלי החיים. הייתה שבורה, התחלנו להיפגש פעמיים בשבוע, התחילה גם טיפול אנטי-דיכאונים, ותוך כדי השיחות שלנו, היא מתחילה בתהליך של לארגן את החיים שלה מחדש, היא נרשמה לחדר כושר, הצטרפה ליד בן צבי, לסיורים בירושלים, אבל באמת תחושת דכדוך מאוד מאוד קשה. לאחר מספר חודשים שאנחנו בקשר, כבר ירדנו לפעם בשבוע, כי מצבה היה יותר טוב, מצבה הרגשי היה יותר טוב. היא אומרת לי, איריס, הצפנו אליי בהצעת עבודה. באמת הייתה בעלת יכולות גבוהה, הציעו לי בהצעת עבודה, אבל אמרו לי שאני לא אעבוד בבקרים, אלא עבוד אחר הצהריים. התפקיד דרש ממני לעבוד אחר הצהריים. ואמרתי להם שאני לא רוצה. אני רגילה לעבוד, כל יום לצאת לעבודה ב-7, 7 וחצי, לבוא הביתה ב-3, 3 וחצי, לא מקובל עליי לעבוד אחר הצהריים. ואז התחלנו בשיחה על ההתנגדות שלה לשנות את הרגלי החיים, ובעקבות השיחה הזאת היא החליטה כן לעבור לעבוד אחר הצהריים, והתחילה לעבוד לא כל יום, אלא רק 3 ימים בשבוע אחר צהריים, והחזרה לעבודה במתכונת מצומצמת, למרות שהיא מאוד הייתה מנוגדת להרגלי החיים הקודמים שלה, הייתה מאוד מאוד טובה. בסוף המפגשים שלנו, לאחר שנה שהיא נפרדה ממני, היא אמרה לי, את יודעת, איריס, אני כל כך שמחה שהייתי מוכנה לנהל איתך את השיחה הזאת על, בנוגע לעבודה. אני מאוד נהנית מזה שאני, הבוקר הוא לרשותי, לא צריכה למהר, אני קמה לאיתי, אני שותה את הקפה בנחת, אני הולכת להתעמלות מספר פעמים בשבוע, אני הולכת לקורסים שלי, אני פוגשת את האחיינים שלי כשהסטודנטים שלומדים פה בירושלים בין השיעורים בבוקר. ובלילה, כשאני יוצאת ממקום העבודה שלי, זה קצת מזכיר לי את השיר של זלדה שהקראתי לכם, אני מסתכלת על השמיים ואני נהנית לראות את הכוכבים. כל כך כיף לי שהתחלתי התחלה חדשה. אז באמת היכולת הזאת, הסיפור הזה מדגים התחלה מאוד מאוד קשה, של מישהי שאיבדה מסגרת של עבודה, מישהי שאיבדה את הבן זוג שלה, אבל זה גם מדגים סיפור של התחלה חדשה, של מישהי שהצליחה, מישהי שהצליחה לבנות חיים חדשים, אבל בסביב הרגלים חדשים. והרבה פעמים לסגל עצמנו הרגלים חדשים, זה אתגר שהוא לא אתגר פשוט. בואו נחזור אל המצגת. כאן, רק רגע. רק רגע. טוב, אז זה התמונה שהראיתי לכם לגבי שלבי החיים השונים. ובואו נדבר, כשאנחנו מדברים על התפתחות, זה לא עובר משום מה, רק רגע. כשאנחנו מדברים על התפתחות, יש מספר שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו. מה משתנה לאורך השנים? איזה יכולות משתנות לאורך החיים? שאלה נוספת שאנחנו שואלים את עצמנו זה מי משתנה? כשאנחנו שואלים את עצמנו מה משתנה, זה מאוד קשור להרצאות שאתם שומעים אצל אהוד, כי הרבה פעמים שאלות מה משתנה מבחינת היכולות הקוגניטיביות שלנו. והרבה פעמים שאנשים מדברים על מה משתנה, אני רואה את זה הרבה פעמים כשאני מרצה, יש תחושה שאם יש שינוי, השינוי הוא בהכרח שינוי לרעה.
וזה נכון שיש דברים, תחומים, שיש שינויים, שהזמן לא משחק לטובתנו, למשל ביכולות הפיזיות שלנו, אבל יש תחומים שנדבר עליהם יותר מאוחר ופרט, למשל מבחינת מנגונני ההגנה, מבחינת החוסן הנפשי, יש תחומים שהיכולות שלנו מתחזקות עם השנים. אז כשאני מדברת על מה משתנה, אני יכולה להגיד את הדבר הבא. בניגוד לסטריאוטיפ שהדברים משתנים לרעה, וזה הרבה פעמים סטריאוטיפ שיש בעיקר לאנשים מבוגרים, אני רוצה להגיד שיש שינויים, אבל יש תחומים שהשינויים הם פחות רצויים, או פחות אנחנו מקדמים אותם פחות בברכה, כמו שינוי בחושים, שינויים ביכולות הפיזיות שלנו, בכוח, במסת השרירים, אבל יש שינוי, יש תחומים כמו התחום הנפשי, שהשינויים הם שינויים לטובה, כמו התחזקות מנגנוני ההגנה. בתחום הקוגניטיבי, ואני מקווה שאהוד יסכים איתי, התמונה היא יותר מורכבת, יש תחומים שהיכולות נפגעות, ויש תחומים שהיכולות שלנו כאנשים מבוגרים משתפרות. מהירות התגובה, למשל, נפגעת, יותר איטית, אבל למשל החוכמה, זה יכולת שמשתנה ומתחזקת במהלך השנים. אז רצוי לראות את התמונה הכוללת, ולא לראות לא רק את החיים כמודל של גבעה, שמגיעים לשיא ואז יש ירידה, אלא לראות את השינויים כרב כיוונים ורב תחומים. זאת אומרת שיש דברים שמשתפרים, יש תחומים שנשארים מציבים, יש תחומים שיורדים, וחשוב לראות את המכלול. שאלה נוספת זה מי משתנה? סליחה שנייה אחת, איריס. תגדילי את המצגת, יש לך את הגביע הקטן בצד שמאל במצגת, ואז לא יהיו את השקפים הבאים. לא, אז רק רגע, נחזור ל... זה נותן את התפקידי חיים, תגללי את זה. כן, כן, אני חוזרת לאט לאט. עוד רגע, נחזור, כן. אני רציתי לדבר איתכם גם על אמצע החיים, הכנתי הרצאה לקורס, לא ל... בסדר, יש לנו הרבה שבועות קדימה, זה בסדר. רגע, רגע, הנה. עכשיו רץ מהם בגלל החולה. אז רק שתראו, אמרתי מודל הגבעה, אז יש אנשים שרואים את השינוי של עלייה ואחרי זה ירידה. זו התפיסה השלילית של התפתחות, שאותה אישית אני לא אוהבת. אולי מודל הגבעה כמודל של התפתחות יותר מתאים לתחום הפיזי. מודל שאני יותר אוהבת זה מודל הסולם, של לראות את ה... כי הוא יותר אופטימי, אני אוהבת להיות אופטימית, של אנחנו במהלך השנים הולכים ומתחזקים ורוכשים יכולות, ובכל שלב, בכל גיל אנחנו נמצאים בשלב מסוים, ועולים לשלב הבא, וכך הלאה. מודל הסולם הוא מאוד מתאים לתיאוריה של אריקסון לגבי השינויים הרגשיים שחלים במהלך החיים. המודל השלישי זה מודל, אני עוד פעם מזכירת ניצה יאללה, חברתי האהובה שנפטרה שנה, חברתי וחברה של אהוד. מודל הדרך זה לראות את ההתפתחות בצורה יותר כוללת. זאת אומרת, לדבר על החיים שלנו כמו נער, או כמו נער זה הדימוי היותר טוב. כל אחד מאיתנו נולד עם המשאבים הבסיסיים שלו, כמו שכל נער מתחיל במקום מסוים, עם איזה נביאה או גרמי גשמים, מהרבה... אזורים, והזרימה של הנער תלויה גם במקורות הנער, אבל גם בתנאים שהוא זורם, בתנאי הסביבה שהוא זורם בהם. מהם התנאים הסביבתיים? וזה המודל של התפתחות, לראות את השינויים, ובואו נעבור לשקף הזה שכבר הראיתי. השינויים, מדוע משתנה? השינויים שלנו הם פונקציה של האישיות שלנו, עם מה באנו לעולם, כמו שבהרצאה הקודמת שדיברתי על האושר, אז דיברתי שהאושר, המחקרים טוענים ש-50% מהאושר קשורים מי ההורים שלנו גורמים גנטיים, אבל 40% תלוי מה אנחנו עושים עם חיינו, איך אנחנו מנהלים את חיינו. וזה מאוד רלוונטי לתחומים אחרים, לאו דווקא גם לתחומים הקוגניטיביים שאהוד מדבר איתכם, היכולות הקוגניטיביות שלנו הן גם פונקציה של מה אנחנו עושים עם עצמנו, איך אנחנו חיים את חיינו. אז מדוע משתנה זה תלוי איך אנחנו חיים את חיינו, איזה החלטות אנחנו עושים,
איזה דרכים אנחנו לוקחים בחיים שלנו. אז אנחנו משתנים כפונקציה של הסביבה וכפונקציה של הגורמים הפנימיים ואיזה גורמים אנחנו מביאים לידי ביטוי, והאם אפשר למנוע ולשפר. אז בהחלט אפשר בכל גיל לעשות התחלות חדשות, כמו שסיפרתי עם אותה גברת. אני אתן לכם דוגמה נוספת, פחות דרמטית, של שינויים, אפרופו אם אפשר למנוע ולשפר, של אישה אחרת שהגיעה לטיפול, היא הגיעה בעקבות זה שהיא פרשה גם מעבודה, היא טיפלה באביה שהיה בגיל 100, אביה היה בן 100 והיא טיפלה באביה, וגורם נוסף, היא רצתה להתייחס בעקבות הזוגיות של הילדים שלה, בעקבות העובדה שהבת שלה התגרשה, היא גם רצתה לדבר מה קרה בחיים שלה, הגירושים שלה וכך הלאה. ואחד הדברים שהיו בהקשר שלנו זה לגבי הרגלי החיים. היא פרשה מעבודה, היא עבדה עד גיל 70, היא הייתה חוקרת באחד המוסדות בירושלים, והיא התחילה לחפש פעילויות שהיא תפיק מהמנה, והיא ניסתה כל מיני דברים, והלכה למקלה, והלכה ללמוד איטלקית, והלכה ללמוד ספרות, ועשתה כל מיני דברים, אישה מאוד משכילה ומרשימה, אבל שום דבר לא תפס אותה. אנחנו התקדמנו בתהליך של הטיפול, סיימנו, נפרדנו, לאחר מספר חודשים היא מתקשרת אליי לאחל לי שנה טובה, ואני שומעת רעשים ברקע, ואני אומרת לה, בוא נקרא לה רחל, זה שם בדוי, רחל, מה זה הרעשים האלה ברקע? אז היא אומרת לי, איריס, כל כך הרבה חיפשתי, משהו שיתפוס אותי וימלא אותי ויאתגר אותי ויחדש לי, ובסופו של דבר, הלכתי לעבוד בנגריה, לקחתי קורס נגרות, והיום אני מבלה כמה ימים בשבוע בנגריה, זה התחיל מחוג ועכשיו זה עיסוק, אני כמה ימים בנגריה, ואני מכינה מיטה לנכד שלי שהתחתן בעוד מספר חודשים. אז אני חושבת שהדוגמה הזאת, בנוסף לדוגמה הקודמת, זה מישהי שעשתה איזה שינוי בחיים שלה, וניצלה רזרבות של יכולת שבכלל לא ידע שיש לה אותם. תזכרו את המושג רזרבות של יכולת, הוא מושג מאוד מאוד מרכזי, אפרופו התבגרות מוצלחת, שטבע אותו חוקר בשם בלטס, חשבתי שנדבר עליו היום, אבל כבר לא נספיק. אפרופו מודל הסולם, דיברתי על מודל הסולם, שככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו הולכים ומתחזקים, משתפרים, כאילו עולים בשלבים של הסולם, והחוקר שמגלם במיוחד את מודל הסולם הוא אריק אריקסון. אריק אריקסון נולד באירופה, אחד מהוריו היה יהודי, וכשהיטלר עלה לשלטון הוא ברח מאירופה לארצות הברית, ובעקבות השינוי המאוד מאוד משמעותי שעשה באמצע חייו, אריק אריקסון פיתח את התיאוריה הזאת של התפתחות האדם. בניגוד לפרויד שדיבר על התפתחות עד לשנות ה-20 של החיים, אריק אריקסון היה אחד הפסיכולוגים ההתפתחותיים הראשונים, והוא דיבר על התפתחות בכל טווח החיים, והוא מדבר על 8 שלבים התפתחותיים. חלקם חופפים לשלבים שפרויד דיבר עליהם, אבל 3 השלבים האחרונים הם שלבים שקשורים לנושא של ההרצאה שלנו, שקשורים לבגרות הצעירה ולבגרות האמצעית ולבגרות המאוחרת. אז התיאוריה של אריקסון, אני אדבר על התיאוריה בכלל, אבל אני אתן דגש על השלבים של הבגרות צעירה, בגרות אמצעית, ובמיוחד על הבגרות המאוחרת. והמחשבה של אריקסון הייתה כזאת.
בכל שלב של החיים יש לנו אתגר מרכזי שאנחנו צריכים להתמודד איתו. במידה ואנחנו מצליחים להתמודד היטב עם האתגר, אנחנו זוכים ביכולת ויכולים לעבור לאתגר הבא. עכשיו, אתם רואים את שמונת השלבים, למשל, הילד הקטן, התינוק, בראשית החיים, אומר, האם אני יכול לתת אמון או לא יכול לתת אמון בסובבים אותי. במיטב הוא מרגיש שהוא מתמודד היטב, שיש לו את הסביבה המתאימה. ויש לו את הכוחות הבסיסיים שהוא בא איתם לעולם. במידה ויש את התנאים האלה, דיברנו על הסביבה מול הפנים, המתת שבאנו איתה לעולם. במידה והתינוק מצליח להתמודד עם האתגר של ראשית החיים, הוא זוכר ביכולת של תקווה. ואני מזמינה גם אתכם, להצטרף ולעשות את זה איתי. מישהי מדברת, טוב, כן, אני מבקשת לסגור את הרמקול, זה קצת מפריע. השלב הבא, אז הנושא המרכזי הוא נושא של קשר בראשית החיים. בואו נקפוץ לבגרות הצעירה, ואנחנו רואים את אותה גברת בשינוי אדרת. אנשים בבגרות הצעירה עסוקים בנושא של קשר, ביצירת זוגיות, יצירת פיר גורופ, יצירת קשרים חברתיים, והנושא שמתמודדים פה זה אינטימיות מול בדידות. שוב פעם, השאלה, האם אני יכול לתת אמון, האם אני יכול ליצור קשר, ובמידה שהמבוגר הצעיר מצליח להתמודד עם זה, הוא יוצר את יכולת האהבה. אז אנחנו רואים שבראשית החיים ובבגרות הצעירה, הנושא המרכזי הוא נושא של קשר. הנושא הבא, מתוך השלושה יש קשר, יכולת וזהות. הנושא הבא שאריקסון טוען שאנחנו מתמודדים איתו בראשית החיים ולאחר מכן בבגרות האמצעי, הוא הנושא של יכולת. הילד הקטן, בגיל גן, בגיל בית ספר, השאלות המרכזיות שהוא עוסק בהן, האם אני יכול? בגיל החביון, האם אני יכול, האם אני מוכשר, האם אני יכול להתמודד עם המטלות של הבית ספר, האם אני יכול לעשות דברים חדשים, זה בייחוד בשלב הרביעי שאתם רואים כאן. והשאלה המרכזית, זה בעוד שלבים, אבל בייחוד בשלב הזה, השאלה היא חריצות מול נחיתות. האם אני מרגיש אפקטיבי, יעיל, יכול לעשות דברים חדשים, או שאני מרגיש חסר יכולת? זאת שאלה שנשאלת על ידי בשלב מוקדם של החיים, ואותה שאלה נשאלת שוב בשלב הבגרות האמצעית, מה שנהוג לדבר עליו כמשבר אמצע החיים או שלב אמצע החיים. אנשים הרבה פעמים בשלב של אמצע החיים, וכתבו על זה לא מעט ספרים, דניאל בקר כתב על זה ועוד ספרים, השאלה היא, האם כעת כשהגעתי לגיל 40-50, האם אני יכול להמשיך להרגיש פורה, יצירתי, לחדש, ליצור דברים חדשים, או שאני ארגיש תחושות של כיפון, שכבר עשיתי הכל, ששום דבר לא מעניין אותי, ששום דבר לא מחדש לי וכדומה. אני לפני הרבה שנים קראתי ראיון עם גידי גוב, וקראתי אותו בעיניים של פסיכולוגית, וזה היה, אם אני לא טועה, לפני כמעט 30 שנה, ובראיון הוא אומר ככה, כבר עשיתי הכל, כבר שרתי, כבר הייתה לי תוכנית טלוויזיה, לילה גוב, כבר שיחקתי בסרטים, עשיתי הכל, מה אני אעשה עכשיו? ומי שעוקב אחרי הקריירה של גידי גוב, רואה שהוא בהחלט הצליח לעבור בצורה טובה את ההתמודדות של השלב של הבגרות האמצעית, ובאמת הצליח לא להרגיש תחושות של כיפאון, אלא להתחדש ולחדש את עצמו, ו... להמציא את עצמו חדש, למצוא נתיבי עשייה חדשים. מי שמצליח לעמוד בשלב הזה ביכולת טובה, יש לו את היכולת לדאוג לעצמו ולדאוג לזולת, והרבה פעמים אנשים בשלב הזה של אמצע חיים הופכים למנטורים לאנשים צעירים מהם. אתמול מישהי בקליניקה סיפרה לי על חברה שלה, שהייתה חוקרת, אשת מחשבים,
ולאחר מכן עשתה הסבה מקצועית באמצע חיים להיות ביולוגית, שעוסקת במחשבים, שינתה קריירה, ולקראת שנות ה-60 עשתה עוד הסבה מקצועית, והפכה להיות מאמנת אישית. עכשיו, המטופלת שלי חלמה לחברה שלה, משום שהמטופלת שלי היא בשנות ה-60 לחייה, ובדיוק גם עסוקה בשאלה מה קורה עכשיו עם הקריירה שלה, לאן לקחת את הקריירה שלה, האם ללכת לדרך חדשה, האם להישאר בקריירה הנוכחית שלה, ולמעשה היא חלמה חלום של פוריות מול כיפוד, האם אני אחדש כמו החברה שלי, או אני ארגיש שזה, או שאני אשקל לתוך תחושות של כיפוד. אז אנחנו רואים שהנושא השני שמעסיק אנשים, זה הנושא של יכולת, קשר ויכולת. הנושא השלישי שאריקסון מדבר עליו בראשית החיים ובשלבים מאוחרים יותר, זה הנושא של זהות. אז כולנו יודעים שבגיל ההתבגרות יש הרבה שאלות של זהות. מי אני, מה אני, לאן אני לוקח את החיים שלי, מה אני רוצה לעשות עם עצמי. אבל השאלות האלה גם קיימות לאורך כל טווח החיים, אבל הפיק שלהם, לדעת אריקסון, הוא דווקא מופיע בשלב הבגרות המאוחרת, ואנשים בשלב הזה שואלים את עצמם, מה עשיתי עם חיי? מה השגתי? מה אני עוד רוצה להשיג? כשאני מתבונן על טווח החיים שלי, אלה דברים גורמים לי תחושות של דכדוך, אלה דברים שעשיתי גורמים לי תחושות של גאווה, איזה תהליך של סקירת חיים, של חשבון נפש, שהרבה פעמים התהליך הזה מאפשר דווקא את המעבר המוצלח לשלב הבגרות המאוחרת, ומי שמצליח להתמודד, להתבונן על החיים שלו, לקבל את החיים שלו, לעשות את התהליך הזה בצורה טובה, זוכה ליכולת של חוכמה. עכשיו, התיאוריה הזאת היא תיאוריה מאוד יפה, חדשנית וחכמה, יש בה כמה בעיות. קודם כל, שהוא מדבר על 60, 70, 80 שנה, והוא רק מזה שלושה תהליכים. ויש פה עוד שאלה שנשאלת לגבי אריקסון, זו השאלה של האם כולנו עוברים אותם תהליכים באותו סדר, האם גברים ונשים עוברים את התהליכים באותו סדר. ועוד שאלה שהיא מאוד רלוונטית לנושא של השיחה שלנו היום, האם אפשר להתמודד עם כמה קונפליקטים בעת ובעונה אחת? כי אני חושבת שאנשים שנכנסים לבגרות המאוחרת, זה יכול להיות בגיל 62 או 72, כל אחד בהתאם למי הוא ומה הוא ומה הוא טווח חייו, או 75 או 65, אנשים יכולים גם לעסוק בשאלות של פוריות מול קיפאון, איך אני ממציא את עצמי מחדש, כמו שבטי פרידן מדברת על זה, ויכולים גם לעסוק בתהליך של סקירת חיים, מתוך הצורך להתחיל את השלב החדש בצורה יותר טובה. אז אם אנחנו מדברים על ההתפתחות הפסיכולוגית, הנפשית, בניגוד להתפתחות הגופנית, אנחנו יכולים להגיד שהאדם שבא לבגרות המאוחרת, הוא אדם שיש לו יכולות חזקים שהוא סיגל במהלך חייו, הרי אריקסון מדבר על הסולם, אז הוא יותר יודע מי הוא, יותר יודע להפיק מעצמו, יש לו יותר ביטחון בעצמו. ואם נתייחס שנייה ליונג, שגם כמו אריקסון היה תלמיד של פרויד, ואחר כך עבר ביניהם חתול שחור, אז גם יונג מדבר על התחזקות הנפש במהלך החיים. גם יונג מדבר על האדם שמתחזק, והאישיות שלו מתרחבת במהלך החיים, בדומה לאריקסון, ויונג, אחד הפסיכולוגים המרכזיים במאה ה-20, באמת תורם מאוד לראות את התפיסה, כמו שאמרתי, שהאישיות מתחזקת במהלך החיים, ואני רוצה מאוד להדגיש את הנקודה הזאת כדי להגיד שהאדם שמגיע לבגרות המאוחרת, אולי מאבד את היכולת שלו לרוץ מהר, אבל מבחינה רגשית, אם אנחנו הולכים בעקבות התיאוריות של אריקסון ויונג, מבחינה נפשית, היכולות הרגשיות שלו מתחזקות במהלך החיים.
עכשיו, אני אעבור ליונג, ואחרי זה אני אעשה סיכום לגבי התחזקות הנפש, והתחזקות הנפש מאפשרת להגיע לבגרות המאוחרת, ולמרות הקשיים, למרות ההתחלות הקשות, לעשות התחלות חדשות. אז יונג מדמה את ההתפתחות שלנו לא כסולם, הדימוי שלו הוא אחר, הדימוי שלו הוא שאנחנו, מהלך החיים הוא כמו מהלך של השמש בשעות היממה, השמש זורחת, מגיעה לשיא השמיים, ואחר כך כיוון השמש משתנה. נכון? זה מהלך היום. ולטענתו, כשאנחנו מגיעים לאמצע החיים, כמו שהשמש מגיעה לאמצע היום, חל שינוי משמעותי בנפש שלנו, ולטענתו, באמצע החיים, האישיות שלנו מתרחבת. באמצע החיים, אנחנו יכולים להביא יכולות וכוחות וצדדים שלא באו לידי ביטוי במחצית השנייה של החיים. ואז כאילו האינוונטר שלנו הולך וגדל, וההתרחבות של הביטוי של יכולות שלא באו לידי ביטוי, הבאתם לפועל, נותנת לנו הרבה כוח. עוד דבר שנותן לנו כוח לפי התיאוריה של, של יונג, היא העובדה ש... יש יותר תהליך של פנימתיות במחצית השנייה של החיים. אנחנו פחות קשובים למה יגידו, איך יגידו, מה דורשים איתנו, מה נכון לעשות בשביל אחרים, ואנחנו יותר קשובים לעצמנו, לצרכים שלנו, ופחות במאמץ לרצות את אחרים או לשאת חן ביני אחרים. אני רוצה לסכם מהם היכולות ש... רק רגע, זה אמצע החיים, שאין לנו זמן לדבר על אמצע החיים. אני רוצה לקפוץ, לקפוץ לכניסה לבגרות המאוחרת וליכולות שמתחזקות בנו, שמאפשרות לנו לעשות התחלות חדשות. אבל לפני שאני אדבר, שאני אסכם לגבי היכולות, תמונה של האל יאנוס, אל המעברים, אפרופו הכניסה לבגרות המאוחרת, כמו כל כניסה לשלב חדש, כניסה לכיתה א', לתיכון, לצבא, לאוניברסיטה, לפרישה, כל אחד מהשלבים של מעבר להורות, כל אחד מהשלבים, מעברים בחיים זה תהליכים שדורשים המון אנרגיות, רידה והתחלה, סיכום והתרגשות של התחלה, ו... שלבי מעבר הם שלבים שדורשים איתנו המון המון כוחות, ולא סתם יש לנו את האל יאנוס אל המעברים, שהיות וזה נושא כל כך חשוב בחיים שלנו, האל יאנוס, אם אתם רואים, מסתכל אחורה, מסתכל קדימה, ונמצא בסיכום ובהתחלה חדשה, וזה שלב של מעבר, הוא שלב שדורש הרבה הרבה כוחות, ועל סמך הישגי העבר, אנחנו יכולים להתחיל את ההתחלות החדשות. ובאמת אנשים שמתחילים התחלות חדשות בכניסה לבגרות המאוחרת, הם מצוידים בתהליכים הנפשיים שחיזקו אותם לאורך טווח החיים. ואני רוצה לסכם מהם התהליכים הנפשיים שגורמים לנו להרגיש יותר מחוזקים, כשאנחנו באים לשלב המעבר, לבגרות המאוחרת, שבמובנים רבים הוא שלב מעבר שדורש התארגנות מאוד מאוד מסיבית וגיוס של כוחות, ומרבית האנשים, על פי המחקרים של למשל של אצלי, שחקר הרבה אנשים בכניסה לבגרות המאוחרת, בכניסה לשלב הפרישה, הרבה אנשים עומדים באתגר הזה בהצלחה. אז מהם הכוחות שאיתם אנחנו באים לבגרות המאוחרת? אז יונג מדבר על אינדיבידואציה, פנימתיות, הרחבת מושגי הנשיות והגבריות, למה הוא מתכוון שאנחנו נותנים ביטוי ליכולות וכוחות שלא הבאנו לידי ביטוי במחצית הראשונה של החיים. הוא גם מדבר שנשים יותר מביאות לביטוי את הצדדים הגבריים שלהם, אסרטיביות, גברים, למשל, גברים יותר מביאים לידי ביטוי את הצדדים הנשיים שלהם, צורך בקשר, רכות, חמלה, היכולת ליצור קשר, ואז כך שגם הנשים מתחזקות וגם הגברים מתחזקים.
גם בזכות הפנימתיות, כמו שאמרתי, יש תהליך של התחזקות. אריקסון, עם הדימוי שלו של סולם, כל שלב של חיים אנחנו רוכשים יכולת, אנחנו מגיעים לשלב של הבגרות המאוחרת, מצוידים בסל מלא יכולות וכוחות. אני אדבר על עוד, בקצרה, על עוד שני חוקרים מרכזיים, שמדברים על התהליך הזה של התחזקות. אחד מהם הוא גולד, שעליו אני אדבר בקצרה. גולד מדבר על ההתחזקות בזכות תהליך של הפרחת אשליות, אשליות שנותנים לנו חוזק מדומה, כמו למשל אשליה שככל שאני אתאמץ יותר, אני אשיג יותר. לפעמים זה נכון, על פי רוב זה נכון, אבל לא תמיד זה נכון. ובמשך החיים אנחנו עוברים תהליכים של הפרחת אשליות, ובזכות זה אנחנו מקבלים ביטחון אמתי ולא ביטחון מדומה. לטענת גולד, הוא דיבר על זה שאנחנו מסיימים את ההתבגרות שלנו רק בגיל 50, שזה נורא מעניין. רק בגיל 50 אנחנו עומדים ברשות עצמנו ומפגינים, יודעים מי אנחנו, מה אנחנו, ובאמת יש לנו איזו תחושת עוצמה פנימית. דרך אגב, בספר של קרלו שטרנבגר, הוא מדבר, שם הספר הוא מאוד מעניין, למה שלא תחיה את חייך פעמיים? הוא מדבר על התפתחות מגיל 20 עד 50, שזה שלב חיים אחד, ומגיל 50 עד 80, שזה שלב התפתחות אחר. והוא מעניין שאנחנו יכולים את 30 השנה מ-50 עד 80 לנצל היטב, בזכות הבנייה הרגשית, האישיותית שעשינו במחצית הראשונה של החיים. אני אסיים רק עם ולינט. ולינט מדבר על גם התחזקות הנפש במהלך החיים, ווולינט ערך מחקר ארוך טווח, מחקר שנערך ועדיין נערך, הוא התחיל בשנות ה-50 בארצות הברית, הוא עדיין, זה נחקרים שאז שהיו בגיל 20, הנחקרים האלה היום הם בני 70, 90 פלוס, מי שעדיין שרד בחיים עדיין ממשיך להיות במחקר הזה. דרך אגב, גם הנשיא קנדי היה חלק מהנחקרים, אבל הוציאו אותו כשהוא הפך לנסיך. ווולינט, בעקבות, אריקסון התחיל את המחקר ווולינט המשיך אותו, ווולינט על סמך המחקר הזה שנערך 60 שנה מדבר על כך שמנגנוני ההגנה של אנשים הופכים ליותר כשלים, יותר טובים, יותר מתוחכמים, ובזכות המנגנוני ההגנה הבשלים האלה יש לאנשים המבוגרים יכולת להתמודד עם אתגרי החיים הלא פשוטים שקיימים בבגרות המאוחרת. הוא מדבר על כך שאנשים המבוגרים זוכים ביכולת של הומור, לצחוק על החיים, לצחוק על עצמם. ראיינתי פרופסורית לפני כמה ימים, והיא מדברת על זה שאיך היא יש לה חבר, היום היא בת 80 פלוס, החבר שלה בן גילה, ואת איך הם צוחקים על השינויים שחלים בגוף שלה. שניהם עובדים, שניהם עדיין עובדים, אבל ההומור זה יכולת נהדרת שהם יכולים לקבל את השינויים בגוף עם חיוך. יכולת שזה סובלימציה, להפוך את הקש של זהב, ויכולת של הנתינה, אלה יכולות שמתחזקות עם השנים. אז כך שנחזור לנושא של ההרצאה, שכמובן הספקתי רק מעט מאוד, בכניסה של הבגרות המאוחרת, אנחנו אפשר להגיד שההתחלות הן התחלות קשות, זה לא פשוט לפרוש ממקום העבודה, זה לא פשוט להתמודד עם שינויים בגוף, זה לא פשוט להתמודד עם הסטיגמות, עם הסטריאוטיפים השליליים, אבל מרבית האנשים מצליחים בזכות החוכמה, חוכמת החיים והתהליכים של התחזקות הנפש. אני רוצה רק לסיים במשהו קטן, לפני 20 שנה כתבתי ספרון על לימודים בגיל המבוגר, אחד המרואיינות שלי סיפרה שהתחילה ללמוד ללימודי פסיכולוגיה קלינית כשהיא הייתה בגיל 50 פלוס, וכשפגשתי אותה הייתה בגיל 70 פלוס, אני הייתי כבר מומחית בגיל 30, והיא הייתה מתמחה בפסיכולוגיה בגיל 70, והיא אומרת, השינוי שעשיתי היה מאוד מאוד קשה, למדתי בשפה זרה, בארץ זרה, גמרתי ללמוד רק בסוף שנות ה-60 לחיי, עכשיו אני בגיל 70 עובדת כמתמחה, והיא אומרת לי ככה, אני זוכרת את הציטוט שהיא אמרה לי,
אני מאוד שמחה על השינוי, על ההתחלה החדשה שעשיתי בחיי, אני מאוד שמחה על השינוי שעשיתי בחיי. היום אני מרגישה לא כמו בצל יבש, אלא כמו בצל ירוק. אז זה אפרופו הנושא שלי, התחלות קשות, התחלות חדשות. אז תודה רבה. פתחתי את המיקרופון אצלי, איריס, תודה רבה. יש לי כמה נקודות שאני מבקש להתייחס על מה שדיברת עליהם. אחד זה על החיים כנהר. ניצה כתבה ספר החיים כנהר, מסע פסיכולוגי. ולצרינו הרב, הספרים של ניצה הולכים ונעלמים מהחנויות, מפני שאריה ניר, שהיה מוציא לאור של ניצה, נפטר. והבת של אריה לקחה את ההוצאה לאור, אבל היא כמובן צריכה להסתכל על זה בדרך מסחרית, ולראות מה היא מדפיסה ומה היא לא מדפיסה עכשיו, הכל בהתאם לביקוש. אז אם יש מישהו מהשומעים הנכבדים שלנו שרוצה להשיג את הספרים של ניצה, והיא כתבה שבעה ספרים בתחום, אני פותח פרק אחד סוגריים על שינויים שחלים אצל אנשים, ניצה גם כתבה שלושה סיפורים לילדים. אני סוגר את הסוגריים. אז מי שרוצה מהספרים שלה מוזמן לכתוב לי, אם הוא לא מצליח להשיג אותם, ואני אנסה להשיג לכם בעזרת איפה שאין קשרי, איפה שיש קשרים, לא צריך פרוטקציה. אז אני אנסה, אני לא מבטיח, אני מבטיח לנסות. זאת נקודה אחת, כי זה ספר מרתק ומשלים את את הדברים שאמרת פה בצורה יוצאת מן הכלל. אני לגבי לעשות איזשהו מפגש פה, לגבי ניצה, זה בהחלט בתוכניות שלנו, וזה יקום ויהיה, וזה המקום להגיד רק שלמחר הייתה מתוכננת, אם מדברים על ניצה, אז למחר הייתה מתוכננת ההרצאה של עירית רגב על המשפחה, אז עירית ביקשה לדחות את הפגישה בשבוע, ומחר במקום הפגישה עם עירית, שהיא תהיה רק בשבוע הבא, היא תהיה מחר תהיה את ההרצאה של נילי, שלא התקיימה השבוע בגלל תקלה טכנית. ואנחנו תכף נסיים, אבל יש לי נקודת מבט אישית, שהמומחים, הרבה מאוד מומחים שקטונתי לידם, מכניסים את העניין של מגיל זה ועד גיל זה, ומגיל זה ועד גיל זה, ואני לא כל כך אוהב את הכניסה הזאת לגיל, אלא יותר נכון, כל אחד והשלבים שלו בגילאים השונים, לפי סדר מסוים שהאדם חווה. אני לדוגמה היום, בגילי עדיין מרגיש אינפנטי לגמרי, אני ילד. כן, אז כל אחד עם אי אפשר להכניס את זה למסגרות הללו, זאת הערה שלי. אנשים יקרים, אם יש לכם שאלות לאיריס, אני רק רוצה להשיב לך, גם לי יש בעיה באמת עם זה, אבל זאת תיאוריה, ומה שטוב בתיאוריה, כן. שמסדרת את החשיבה, וכמובן שרצו להתווכח עם תיאוריות. אז כן, כן צריך לדעת את הבסיס כדי להתווכח איתו. בהחלט. כן. חברים יקרים, יש... אני רוצה לצטט ככה לסיום משהו שכתבה מורה אחרת שלי, פרופסור אריאלה פרידן, אפרופו השינויים, לטובה שמחלים עם השנים. זה מהספר של המחוברות. אני חשה שהגיל הביא לי מזור. החרדות, סליחה, מהספר באה מאהבה. אני חשה שהגיל הביא לי מזור. החרדות היום יותר קטנות משהיו. הצרות, גם אם לא מצטמצמות עם הגיל, לא מאיימות כל כך. היום אני לא בקלות חשה שאני מתעררת, ובמיוחד פחות נבהלת מהחלקים הפחות יפים והפחות מצליחים שבי. יש חוויות שלא יחזרו, יש חוויות שאני חווה היום אחרת ממה שחוויתי בצעירותי, ויש גם חוויות חדשות. אז זה אפרופו הנושא שלנו. בדיוק. אוקיי, אז אם אין הערות באלף והערות באי, אנחנו כבר מצפים לתרגילי הרגעות הבאים שלך, ומצפים למפגש הבא איתך. אנשים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו בשעה שש בערב. רוני סופר היקר שלנו יראיין באחד על אחד את דוד רגב, שהוא נציב תלונות הציבור ברשות השנייה. יהיה מאוד מעניין, ומחר בבוקר, כפי שאמרתי, הרצאה של נילי ויינרב בנושא העושר.
אז ברוכים תהיו, שיהיה לכם יום מוצלח. תודה רבה. להתראות. תודה. באיזה שעה מחר? מחר ב... מחר נילי ב10:30 בבוקר. תודה. תודה רבה. להתראות. תודה. ביי. ביי לכולם.